קרם שנית מאוד טעים, עם בצק קלים מתפצפץ במיוחד. יש לכם מנה מאוד טעימה ויחסית קלה להכנה. נסו ותהנו. אני לוקחת בצק קלים, חבילה וחצי של בצק קלים, או תיקחו חמה או רגיל. אני צריכה חבילה וחצי, אז יוצא 900 גרם, לא 600. חבילה אחת זה 600, עוד חצי חבילה, כי אני רוצה לעשות ככה 3 שלים גדולים. אני קצת עם המערוך מיישרת. הבצק חייב להיות מאוד קר, אחרת תהיה לכם בעיה להרים אותו ולהסתדר איתו. קצת ליישר. עכשיו אנחנו נחתוך את זה לחצי. אפשר למדוד או פשוט לשים את זה ככה על השולחן עם נייר מתחת כדי שזה לא יידבק, או פשוט מי שפדנט שישים עם סכין, עם סרגל. ואני יכולה לחתוך או לסמן פשוט. אני יכולה לסמן ואז אני יודעת היכן אני צריכה לחתוך. אז זה הפס שלי. עכשיו זה פשוט, מה שאני עושה, אני מעבירה את זה על נייר אפייה, תבנית מרופדת בנייר אפייה. אני אחתוך עם הניילון, ככה יהיה לי יותר קל. ליישר כמה שניתן ופשוט לקלף את הניילון. אז זה הבצק שלי. ניתן לתת לו ככה מנוחה של 10 דקות במקרר, להכין ככה גם את שאר הדפים. כלומר אנחנו צריכים 3 שכבות, אז זה השכבה הזאת שיש לי כאן, ועוד שכבה אחת מעוד חצי בצק קלים. אז ככה לתת לזה 10 דקות מנוחה במקרר, ולאחר מכן לאפות בתנור של 160 מעלות עד שזה ככה מזעיב, וכשמרימים את זה הוא יציב וקריספי. אחרת הבצק קלים שלכם יהיה לכם ככה רפוי ולא קריספי, ובאמת זה לא טעים אם זה לא נהיה קריספי. יש עוד כל מיני דרכים לעשות את זה יותר ככה קראנצ'י, זה בהמשך אולי אני אראה לכם. לפני האפייה לא לשכוח לקחת מזלג ולחורר. חייבים, אם קצת נקרא לכם להדק פה, לא נורא, לחורר. חייבים לחורר כי הבצק אחר כך תופח, ככה מקבל גבעות ככה שמנות והוא לא אחיד, אז לכן חשוב. יש עוד דרך לאפות את הבצק כדי שהוא יהיה ישר ואחיד, זה פשוט אחרי משהו כמו רבע שעה פשוט להניח גם נייר אפייה, ועל הנייר אפייה להניח עוד תבנית כזו שמתלבשת מעל, ואז אופים ביחד, וככה הבצק שלנו לא מתרומם אלא נשאר דק ואחיד. כאן עם הבצק של החמה אז זה די דק יצא. עם בצק על בסיס מרגרינה יכול להיות שהאפקט של הניפוח של הבצק יהיה יותר חזק, ולכן כדאי אולי מי שלא רוצה בצק מאוד עבה לעשות בשיטה עם התבנית על התבנית. כשהבצק שלי כמעט קראנצ'י אני לוקחת אבקת סוכר ואני קצת מפזרת עליו, ואני מכניסה לאפייה של חום גבוה 180 מעלות כמה דקות. צריך להשגיח
האבקת סוכר לא תשרף, ייווצר לנו למעלה קצת מעטה קרמלי כזה. אז זהו, זה חוזר לתנור לעוד כמה דקות להשגיח, כן? זהו, השמנת שלי יציבה. זהו, אנחנו עכשיו נמלא את הקרם שניט שלנו. מי שרוצה יותר קצפת למלא, שיכין מ3 שקיות של קצפת בהתאם. אחרי האפייה עם האבקת סוכר יש כבר קרמליזציה, אפשר עוד טיפה לאפות, רק להיזהר שלא יישרף. הבצק שלי כבר יציב, כשאני מרימה אותו הוא די יבש וקרנצ'י, ככה זה צריך להיות כדי שהקרם שניט יצא לכם קרנצ'י. אז מי שרוצה עוד טיפה אפייה יכול, אבל בהשגחה. לקרם שמנת מתוקה 2 חבילות של 250 כל אחת, 2 מכלים. שמנת מאוד קרה צריכה להיות. אני אניח אותה כאן, היא תקף תזל. חבילה אחת של אינסטנט פודינג וניל, אפשר רגיל, אפשר צרפתי, זה 80 גרם. יש קרמים עם קרם פטיסייר מעורבבים שמנת, עם קרם פטיסייר או כל מיני חמות שמוקצפות. עכשיו זה קרם פשוט, סוכר 2 כפות, 2 כפות, חלב, משהו כמו שליש כוס כזו של חלב. אז זה קרם שניט מהיר, אז ככה אני לא מתעכבת על כל מיני קרמים מסובכים, כי אני רוצה לעשות משהו מהיר ושהוא גם טעים, שמתאים לחייך הישראלי. זהו, מקציפים עד שהשמנת ככה מוקצפת. עכשיו אני ממלאה את העלים ככה, שמתי אותם אחד על השני, אני מודדת שכולם יהיו בגובה, כאילו בגודל אחיד. מה שלא, אני פשוט חותכת ליישר, בעדינות תחתכו עם סכין חדה. וגם פה קצת בולט, אני רוצה שזה יצא אחיד ויפה. עם סכין מסור חדה תחתכו. אז זהו, עכשיו אני אמלא. בוחרים את הכי יפה, שהוא יהיה ככה למעלה, בדרך כלל העלה הכי יפה. רגע, אני אוציא את כל הפירורים שלא יפריעו לנו. אני שמה לראשון. עכשיו אני לוקחת מהקרם שהקצפנו משהו כמו כמעט חצי.
אני קצת רוצה להשאיר לי קצת קרם שאני אוכל בשוליים, ככה לסיים יפה. אם זה לא מספיק לכם הקרם, אז אתם יכולים לעשות מ3 חבילות, מי שרוצה יותר גבוה. עכשיו אני מניחה את הדף השני. ואני לוחצת. את שאר הקרם. פחות קצת. אני לוקחת את העלה האחרון. ושמה אותו ככה שזה יהיה. ומהדקת. אפשר להניח תבנית וככה להדק בעדינות. עכשיו מסביב, כמובן, אפשר להשאיר קצת קרם בצד ולסגור. או פשוט ממה שאנחנו לחצנו יוצא קצת בחוץ, ואפשר לסגור ככה את השוליים שיראה יותר יפה. אז כמובן זה מה שתעשו, לא מוכרחים, אמנם זה יותר יפה, לא מוכרחים, אבל זה יכול להיות ככה יותר פראי, אין בעיה, זה יהיה גם טעים גם בלי. זהו, ככה תעשו את כל הצדדים. עכשיו, כדי לחתוך את זה יפה, מה שעושים, מכניסים את זה למקפיא. למקפיא שזה יתקרר היטב, ואז ניתן לחתוך בקלות. אבל אם זה יהיה יותר מדי זמן במקפיא, כאילו כמה ימים, אז כבר זה יכול לקבל לכם ככה רטיבות, העלים כבר לא יהיו כל כך קרנצ'ים. יש קונדיטוריות שאני עבדתי בהם וכן מקפיאים קרם שנית, מוכרים אותו קפוא. קרם שנית מומלץ לעשות או יום קודם או באותו יום, הכי טוב. עכשיו ניתן כמובן, מי שרוצה בין הדפים למלא פירות יער, ריבה, כל מיני דברים טעימים, דובדבנים, אתם יכולים למלא.
כאילו בין הקרם, בין השכבות. וזהו, ניתן להגיש לפני זה עם אבקת סוכר. כדי לחתוך את הקרם שנית יפה לאחר קירור טוב במקפיא, עם סכין כזו, סכין עם שיניים משוננת, פשוט לנסר. זה הדרך שעושים. אז זה הקרם שנית שלנו, הוא מיד ייכנס למקפיא, ואחר כך אני אחתוך חתיכה יפה, ואני אענה. קרם שנית מהיר יחסית, שכולם אוהבים.